טוב, דוקטור עידו נתניהו, סופר ומחזאי ואחיו של ראש הממשלה, מר נתניהו. בוקר טוב, שלום אדוני. בוקר טוב, שרי. אני מדבר בדאגה גדולה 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 על חשש מפני אידיוט אחד, אידיוט אחד, שיקח אקדח ויעשה מעשה שישנה את עתידה של המדינה הזאת, ואולי יסכן את הבית הזה כולו. כן, חשש תמיד קיים, אני לא יודע אם אקדח אחד הוא זה שעשה את העבודה, יש פה בעיה של מחנה בלתי אחראי שמתגייס כדי לעורר תסיסה שהיא מעבר לתסיסה הרגילה של הפגנות, וזאת הבעיה, הבעיה זה לא האדם היחיד, הבעיה זה ההתנהגות של אופוזיציה והתנהגות של גורמים מעבר לאופוזיציה, והחוסר רסן שלהם, השתוללות שלהם, זאת הבעיה. איך אתה רואה את הדברים בהיבט של הדרך להרגיע את הרוחות ולנסות להוריד את גובה הלהבות? כי אני חושב שמוסכם על כולם שגובה הלהבות הוא מדאיג ומסוכן. כן, טוב, יש מי שמייצר את האש הזאת, גורם ללהבות להגיע גבוה. זה החיות שלהם כמובן, כדי, אם יש להם החיות לאומית, כדי באמת להפסיק עם ההצסה הקשה ביותר הזאת, עם הפצת ה... תמולה הכוזבת, שכביכול אנשים נופלים בפארק, נופלים, הולכים בחיי, אומרים להם שמחסים את הדמוקרטיה ושתהיה פה דיקטטורה, אז הם מאמינים, אנשים תמימים מאמינים, חושבים שזה אמיתי. החיות שלהם זה להגיד דברים אמיתיים, יש כאן טענות לגבי הרפורמה, טענות פרטניות, תגידו בדיוק מה אתם רוצים, אוקיי. סתם לתקוף את זה במין אמירות כאלה, חסות כל שחר, וכלליות, אין איזה שום משמעות, זה רק באמת מיועד כדי להציס, כדי להעלות את גובה להבות. אז זו החיות שלהם. איך אתה רואה את ישראל חוזרת להיות שבט, חוזרת להיות דבוקה אחת, בקבוצה אחת מלוכדת? אני לא חושב שישראל הייתה אי פעם קבוצה אחת מלוכדת. שום חברה היא לא קבוצה אחת מלוכדת, זה בלתי אפשרי. כל אחד יש לו את הרעיונות שלו, את ה... דרך שלו, השמאל חושב ככה, אם היא חושב אחרת, הדתיים באופן כזה, החילונים אחרת. אבל יש מחנה משותף, וזה מדינת ישראל והציונות. וסוגה של מדינת ישראל בדרך זו או אחרת. וחופש, זה העיקר. אז מתישהו זה יירגע, זה ברור לגמרי. קודם כל, אנשים, אולי האלה ששולטים בשמאל לא יהיו מרוצים ממה שיקרה, אבל אנשים אזרחיים יבינו ש... גם אם מערכת המשפטית, הרפורמה המשפטית עברה, וגם אם יש שינוי, אותו שינוי היום ונורא, שינוי זה או אחר, בוועדה לבחירת שופטים, שום דבר לא קרה, זה רק הדברים השתפרו, אין כאן שום תבלה ואין כאן שום דיקטטורה, והדברים יירגעו מאליהם עם הזמן. כרגע יש ניסיון כמובן מאוד חזק, מאוד... בלתי אחראי, לערער את היציבות של הממשלה, לנסות להפיל אותה. ולכן הדברים באמת מגיעים לידי קצה, מגיעים לידי קצה. אני מקווה שלא נעבור את קצה, אני מאמין שלא. אני רוצה בהיבט של הפרספקטיבה שלך כאיש ימין לאורך השנים. זה משהו חריג, כי בעיניי הוא חריג וקיצוני וחסר תקדים. או שאולי, כפי שאומרים לי אחרים, זה כבר היסטורית חוזר על עצמו פשוט. הנטיות האלה הן חוזרות על עצמם, זה נכון. חוסר לגיטימציה והדרך שבה הם הופכים את הימין ללא לגיטימי, זה חוזר על עצמו כל הזמן. זה נכון. אבל בכל זאת הייתה מידה מסוימת של אחריות ברוב הזמנים, בוא נגיד, מאז שהימין עלה לשלטון. כל זמן שהימין לא בשלטון, ממש לא שינה עליהם. ברגע שהימין עלה לשלטון, הייתי אומר, הגובה ה... ההתנהגות שלהם, הבלתי אחראית, באמת עברה כל גבול. אבל זה, תלוי כמובן, זה קשור למנהיגות החלשה מאוד שיש להם בשמאל. אנשים כמו יאיר לפיד, ואנשים כמו בני גנץ, שהיית מצפה לנו שידבר, שיאמר משהו. רמטכ"ל לשעבר, תגיד איזה מילה, משהו. הוא בעצם שותק, אומר בגמגום את מה ש... אחרים אומרים, יש פה בעיה באמת של מנהיגות שהיא לא אחראית, ואיך לשנות את המנהיגות שלהם.
מה אני אגיד לך? אתה יודע, דוקטור נתניהו, בזמן שאתה מדבר, אנחנו מראים תמונות של איזה בחור שכותב בגלילת צבע על נתיבי איילון, ביבי בוגד. אני שמעתי את זה מבני גנץ, שפרשת הצוללות כביכול, שכל הבלוף הזה שהוא הרוויח בצוללות, לכן הוא קנה צוללות, בני גנץ בעצמו אמר. זה היה מעשה בגידה מצד ביבי, הוא השתמש בביטוי הזה. אז למה לא? למה שמישהו אזרח פשוט לא יכתוב את זה בנתיבי איילון? ביבי בוגד, אבל במה הוא בוגד? על מה הם קשקשים בכלל? איזו בגידה יש פה? לנסות לתקן את המערכת המשפטית באופן שתהיה דומה לשאר המערכות המשפטיות בעולם המערבי, בעולם הדמוקרטי? לתת אפשרות לנציגי העם להיות הם שבוחרים את השופטים כמו שקיים בכל מדינה דמוקרטית? לא לתת כוח בלתי מוגבל ובלתי מרוסן לשופטים, למערכת המשפט, כפי שקיים בכל מדינה דמוקרטית, ליצור איזשהו בלם במסגרת האיזונים ובלמים, כמו שבמהותה של דמוקרטיה. אצלנו, למערכת המשפט, אין שום בלם. זאת אומרת, זו לא דמוקרטיה, כפי שאנחנו מכירים דמוקרטיות. זה הפך להיות משהו אחר לגמרי. אנחנו רואים שבגץ... וזה בעקבות המהפכה השיפוטית של ברק, שכפי שהוא קורא לו. אנחנו רואים שבגץ דן בשאלת הנבצרות של נתניהו, ולפי הערכה שלי, ואני לא חושב שהיא הערכה מופרכת במיוחד, הוא בסופו של דבר יבקש ממר נתניהו, יכריז על מר נתניהו כנבצר. מה נעשה במקרה כזה, לדעתך? אני לא יודע, אני לא... זו שאלה ספקולטיבית, ואני לא פרשן פוליטי, ואני לא פרשן של בית המשפט, האם בית המשפט יכריז על נבצרות או לא יכריז על נבצרות. זה מעשה בלתי אחראי מדרגה ראשונה, וכל ההתנהגות שלהם היא בלתי אחראית. הם רוצים לשמר את הכוח העליון שלהם על העם. זה מה שבית המשפט גם רוצה לעשות. אם הם חושבים ככה, אז הם חושבים בצורה לא ריאלית ולא נכונה, שאם הם יכריזו, הם יפטרו מביבי, הוא יהיה בנבצרות. זהו, זה פתר. ביבי, תסלק אותו, זה יפתור להם את כל הבעיות. לא, זה לא הולך ככה. יש בו באמת תנועה שהיא צמחה מלמטה בגלל הרגשה של אנשים רבים שבאמת שולטים בהם ועושים דברים שהם לא בחרו בהם. ואנחנו רואים שזה צמח מלמטה. יריב לוין הגיע למקום ראשון בפריימריז של ליכוד, לא סתם. לא כי הוא איזה מנהיג, כביכול סופר חריזמטי כמו ביבי, כן, איזה מקוסם. לא, הוא פשוט דיבר על הבעיות שמעסיקות אנשים, לכן הוא הגיע למקום ראשון בפריימריז, וכך גם אחרים שהגיעו גבוה מאוד בפריימריז של ליכוד, שדיברו על הדבר הזה. לכן זו תנועה עממית, ולכן גם אם יכריזו, אני מקווה שלא עשו את זה, כי זה באמת מעשה דיקטטורי חסר כל רסן מצד בית המשפט של המערכת השיפוטית, אם יעשו את זה. אבל גם אם יעשו את זה, זה לא יעזור להם בשום דבר, וזה לא יעצור שום דבר. דוקטור עידו נתניהו, רופא, סופר ומחזאי, תודה רבה על זמנך הבוקר. תודה לך. תודה, אדוני.